בואי נחזור חזרה ל... המשפט זה נומי אמורה להעריך אותי. אוקיי. מה עוד גרם לך להתאכזב ממנה? הציפייה שלי ממנה שזה יקרה, כי אני מאוד מעריכה אותה. אוקיי. איך את יודעת שהיא לא מעריכה אותך? אני לא באמת יודעת, ואני גם לא חושבת לגמרי שזה. אוקיי, אז בואי תרשמי, תרשמי את זה. מה, שאני לא בטוחה שנומי לא מעריכה אותי? הייתי רושם נומי לא מעריכה אותי. רשמתי נומי. אה, נומי. עוד משפט, לא, לא, אל תמחיקי את המשפט העם. אוקיי, אז מה את נוכזבת ממנה? איך היא לא העריכה אותך? סיפרתי לה משהו על איזה מקום שאני הלכתי להתראיין בו, ואז היא אמרה לי, אני מכירה אותם. אני מכירה אותם, ישבתי עם, עם הבחור שראיין אותי לפני כמה זמן, וזה בחור מאוד נחמד, מאוד רציני, מאוד רציני, מאוד רציני. ואז היא אמרה לי משפט, ואז היא אמרה לי משפט של אל תעשי לי בושות. הייתה לי תגובה מאוד חריפה לזה, זאת אומרת, הציפייה שלי הייתה שהיא תגיד, אוקיי, אני מכירה אותו, אני ארים טלפון, אני אגיד דברים טובים. היא אמרה, אל תעשי לי בושות. עכשיו, היותר מוזר הוא ש... בואי תרשמי את המשפט הזה. היא אמרה, זה שהיא אמרה שאל תעשי לה בושות, זה אומר שאת, מה? אני לא מספיק טובה. ש... היא לא מעריכה אותי. אוקיי. ובגלל שזה הציק לי, אמרתי, אני לא הולכת עם זה הביתה. אני אחרי כמה דקות עמדנו במזלח, אמרתי לה, נומי, למה אמרת לי דבר כזה? מאיפה זה נבע? והיא אמרה לי, אני אמרתי דבר כזה? אני זוכרת שאמרתי דבר כזה. לא יכול להיות שאמרתי דבר כזה. אבל אני המשכתי עם זה... זה היה בשבת. היום הולכתי ביום חמישי. אוקיי. אז בואי נחזור למשפט הראשון. נעמי אמורה להעריך אותי. האם זאת האמת? האמת זאת לא. הייתי מאוד רוצה שזאת תהיה האמת. אוקיי. יש לי רצון. אז בואי נשאר עם כן. אוקיי. נעמי אמורה להעריך אותך. האם את יודעת מה הכי טוב בשבילך על הדרך, אם היא תעריך אותך או לא תעריך אותך? האם את יכולה לדעת בוודאות שתהיה יותר מאושרת אם היא תעריך אותך? אם אני יכולה לדעת בוודאות שאני אהיה יותר מאושרת אם היא תעריך אותי? אולי לשבריר שנייה ואז זה יעבור לי, אני כבר אמצא משהו אחר. אוקיי. איך תהיה יותר מאושרת אם היא תעריך אותך? איך אני אהיה יותר מאושרת? לחזק את הביטחון העצמי שלי. אז תרשמי גם את המשפט הזה. נומי צריכה לה... הביטחון העצמי שלי יתחזק אם נומי תעריך אותי. בעצם את מחפשת חיזוקים. הערכה מבחוץ בשביל שיהיה לך יותר ביטחון. בחקירה שלי זה מה שראיתי, שאני חסרת ביטחון, שאני צריכה להעריך את עצמי יותר, ואני ראיתי את זה וגם את זה חקרתי. כן. אין אגו שהוא הוא, יש לו ביטחון. אתם יודעים למה? למה? הוא דמיוני. איך יהיה לו ביטחון? אין לו שום דבר שהוא יכול לבסס אותו. אז גם אם לכאורה יש לו ביטחון, משהו הכי קטן קורה, מערער לו את הביטחון, כי זה אשליה. אין למשהו דמיוני, אין שם ביטחון אמיתי, לא קיים. אז הכל זה עניין של הצגה, כשאתה רואה אנשים הם נראים לך מאוד ביטחון בעצמו? כן, עד שמשהו קורה, ואז כל הביטחון שלהם מתערב. מה קורה? איזה החלום מתנפץ להם. ולכולם מתנפץ החלום, כי הוא דבר דמיוני.
אין ביטחון, זה אשליה. אשליה. כל מה שמה... אפשר לחוש ביטחון, לפחות בתור תעתוע. מה זה? זה חוסר הביטחון. מישהו מרגיש ביטחון עד שמשהו קטן קורה, וכל הביטחון שלו מתור. בשניות אבל, זה כמו קובייה אחת במגדל גדול, אתה מוצא קובייה אחת והכל מתרסק. כי אין שם ביטחון. אי אפשר לסמוך על משהו שהוא זמני, וכל הזמן משתנה, ובמיוחד שהוא דמיוני. כל עוד התודעה מזוהה עם גוף, אין לה ביטחון. כי אז היא מזוהה עם גוף, ואז היא מזוהה עם חפץ, ואז היא מזוהה עם ילד, או הורה, או מישהו, ואז יש לה פחד. אין שם ביטחון. נפרדות, פחד, אין ביטחון. אוקיי, בואי נחזור למשפט הראשון. נעמי אמורה להעריך אותי. בעסק של מי את שאת חושבת את המחשבה? בעסק של מי? ואיך זה מרגיש לך להיות בעסק שלה? מתסכל, כי אני לא באמת יודעת מה אני חושבת. איך את מתייחסת לעצמך כשאת מאמינה על המחשבה הזאת? שנעמי אמורה להעריך אותך. בזלזול, בכעס, בעצבים. אני מזלזלת בה בעצם, אז אתם רוצים לזלזל בה, כי זה זלזלה בי. שאת לא יכולה לדעת בוודאות שזאת האבן העין, שזאת האמת אחי. האם המחשבה הזאת מביאה לך שלווה או מתח? מתח. אז מה יוצא לך מזה שאת מאמינה על המחשבה הזאת? שהיא אמורה להעריך אותך. ונניח אפילו היית צודקת. מה יוצא לך מזה? מה יוצא לי מזה? לא יוצא לי מזה כלום, אבל אני מרגישה שזה לא בשליטתי. זה יוצא לי הרבה? אני יכולה להפנות את הסכול שלי ואת הכעס שלי כלפי מישהו אחר אולי? אוקיי. מה את חווה כתוצאה מהמחשבה הזאת? רק את הצעה במחשבה הזאת. תקריא את המשפט. נעמי אמורה להעריך אותי. מה יוצא לך מזה? מה את חובה? חובה... תסכול. שלילי? שלילי. אז מה יוצא לך מזה? שלילי? הרבה אומר. ואז ש... יוצא לך הרבה שליליות, בעצם מי ניזון שם? האגו. כי בעצם, בגלל שהאגו הוא אשליה, הוא לא ממשי, ברגע שיש הרבה שליליות, אז גם יש הרבה מחשבות, נכון? זה כמו מעונן. הנה התחזית, מעונן כבד, לא חלקית. כן? ויש הרבה רגשות. הרבה תחושות, פיזיות. אז זה אומר, אני קיים כישות נפרדת, זה ממשי. כן? אז לאגו, שהוא דמיוני, מאוד שווה ומושקע בזה. עד שחוקרים את המחשבות ומתחילים לראות שאין, זה לא דבר שבכלל תומך. הרעיונות האלה. לחשוב אותם ולהאמין שהם אמיתיים, לא תומך בשום צורה, חוץ מלחוות שליליות. נפרדות יש אני, אז יש את. כשיש את, זה אומר את יכולה להשפיע עליי, אני יכול להשפיע עלייך. עכשיו אנחנו במערכת יחסים, אני אפחד. כי אם תעשי משהו שיוכל להשפיע עליי, או לטובה או לרעה, אני בבעיה, לא? אם לטובה, אני שמח. אם זה לרעה, אני כבר מפחד.
מי שאת הוא לא נפרד משום דבר. האשליה של נפרדות זה כי אני חושב ומאמין שאני גוף פיזי. שאת חובה שקט, את חובה נפרדות. תבחנו את זה. שאתם חווים שקט, יש נפרדות? אני שואל שאלה. שחווים שקט, חובה נפרדות? אין נפרדות. גם אין פחד. אז כאילו, אני אחד עם כל מה שקורה, זה... גם. לא, זה לא קשור. שקט לא קשור לשום דבר. אין רגש, אין מחשבות, או אין להם שום נוכחות אמיתית, וגם אין פחד. לא יכול להיות פחד בשקט. אין נפרדות. שאין פחד, אז אין הזדהות. וההזדהות שאני ישות נפרדת גורמת לנפרדות. מדומה. כי אין באמת נפרדות אמיתית. היא דמיונית. התודעה גם יוצרת נפרדות בין פנימי וחיצוני, נכון? היא עושה גם את התעתוע הזה. שזה הכל בתודעה אצלה. אין פנימי וחיצוני. מה זאת אומרת פנימי וחיצוני? פנימי וחיצוני זה אומר מחשבות ועולם חיצוני. גשמי. בחוץ, בפנים. רק בחלום, בעולם שהוא רק פנימי, יש לה גם בחוץ ובפנים. כי היא מדברת עם מישהו בחלום, אז כבר יש משהו בחוץ, לא? היא מדברת עם עצמה. כן. זה פנימי וחיצוני. היא יוצרת את זה בדיוק. השיחה בין עצמי היא דמיון. א', היא דמיון. ב', זה לא מי שאת. בואי נראה לאן זה נגיע. בואי נחזור למשפט. נעמי אמורה להעריך אותי. אין זאת האמת? בהבנה שלי זה לא, אבל בתחושה זה עדיין אומר כן. אוקיי. רצון שזה יהיה כך. איך את רוצה שהיא תעריך אותך? בואי תדמייני את זה. שהיא תחשוב עליי טובות. איך את רואה? כן, איך את מדמיינת אותה מעריכה? איך היא אמרה לי לפני כמה שנים? את... הג'אדי. ואז מה? נקי. אם היא תגיד לך את זה? תחושה טובה, כי היא מעריכה אותי. וזה מה שאת רוצה? כן. אוקיי. טוב. את בטוחה שזה מה שאת רוצה? כן. זה אומר, את רוצה לתת לה את הכוח במילה שלה, שאם היא תגיד לך ככה, תרגישי טוב, ואם היא תגיד לך הפוך, תרגישי רע. את רוצה לתת למישהו את הכוח, את המילה הזאת, שהוא יגרום לך, ההרגשה שלך, הפנימית, תהיה תלויה במילה של מישהו אחר. את רוצה לתת למישהו את הכוח? בהבנה הזאת? לא. בטוחה שאת לא רוצה? מה, למה זה השתנה? אם היא תגיד לך, כל בן אדם יגיד לך, וואו, את מדהימה, זה יגרום לך לטוב, נכון? רק אם הוא יגיד לך, וואו, את מגילה, זה יגרום לך ל... תחושה מאוד חזקה של שליליות. אז בעצם המילה של מישהו אחר, את רוצה לתת למישהו אחר את הכוח של המילה שיהיה, ישפיע עלייך. את נותנת את הכוח. לא, אני רוצה להשאיר את הכוח אצלי. אוקיי, אז בואי נחזור. אז זה מה שהיית רוצה? לא. ממנה? זה השתנה? עוד איך היית רוצה שהיא, מה היית רוצה, איך את מדמיינת שהיא תעריך אותך? שהיא תעריך אותי.
איך אני מדמיינת? כן, שהיית רוצה שהיא תאריך אותה. שוב, עם כל זה שאני מבינה שאני לא רוצה לתת לה את הכוח, אבל עדיין אחרי שאלה כזאת עולה לי המחשבה שאני רוצה לשמוע ממנה דברים טובים, על שהיא מסתכלת עליי והיא רואה לה כאילו... מה היא רואה? היא רואה מישהי שהיא מעריכה, שהיא... איך? מה זה בשבילך? מישהי שהיא מעריכה? מה זה לא... בשבילי? שאני אימא טובה, שאני חכמה, שאני יודעת מה אני עושה, שאני מתנהלת נכון... תרשמי את הדברים האלה. כמה דברים שיתפת? ארבעה? רשמתי שלושה, כבר לא זכרתי מה זה היה. אמא טובה. אמא טובה. חכמה. מתנהלת נכון. מתנהלת נכון ויודעת מה אני עושה. אוקיי. מה עוד? איך היית רוצה שהיא תאריך אותה? תלכי, איך את מדמיינת אותה? מעריכה אותה? שאני אישה טובה לבן שלי. זה בסדר גמור, אנחנו מסתכלים עליהם, אני לא רואה שום דבר רע עם האמונות האלה, פשוט רק מחשבות, נכון? אוקיי, מה עוד? איך את מדמיינת? כשאני בן אדם בכלל טוב, כאילו. ואת כל זה היית רוצה לקבל ממנה. אבל בלי לתת לו את הכוח בידיים. זה לא אפשרי. כמו בדברים אחרים. זה לא אפשרי. כי את רוצה משהו ממנה, אז כבר נתת לה את הכוח, לא? עכשיו בואי תקריא את הרשימה. שאני אימא טובה, שאני יודעת מה אני עושה, שאני מתנהלת נכון, שאני חכמה, שאני אישה טובה לבן שלה, שאני בן אדם טוב. אוקיי. רשמת איזה בן אדם? ברור. אוקיי, וכל הדברים האלה, את מאמינה על עצמך? תלוי באיזה שעה של היום אתה שואל אותי. עכשיו. יש לי הרבה ספקות ותהיות לגבי... אז נניח, את לא מאמינה בזה, והיא אומרת לך ומהללת אותך על כל זה, ואת לא מאמינה בזה. איך זה יכול לעזור לך? זה מחזק, זה... אני מדמיינת שזה מחזק אצלי את... רק מה, תלכי לחוויה שלך. כשאת מאמינה במשהו אחר, ומישהו אומר לך תייקו, מישהו בא ואומר לך את מדהימה, ואת מרגישה שאת נוראית. זה שהוא אומר לך שאת מדהימה משכנע אותך? זה מחזק אותי. כשאת מרגישה שאת נוראית? כן, זה גורם לי להתאות אם אני באמת נוראית. זה נותן לך, את מתחילה להטיל ספק. כן. אז זה אומר שהטלת הספק היא זאת שמכניסה לחור. כן. לא מה שהוא אמר. כי אם היית נשארת באמונה שאת נוראית, ולא היית מטילה ספק, וזה לא היה נכנס אור לשם. נכון. אז מה הכניס אור? מה שהוא אמר? היא אמרה? הטלת ספק, אבל כאילו היא הגיעה מאיזשהו מקור, אחרת אני לא בטוחה שזה היה עולה בתוכי. לא משנה מאיפה זה, מה היה הטריגר שלו. מה הכניס יותר אור? הטלת הספק? כן. שאלה, בעצם לעצור ולראות, נכון? אוקיי, בואי נחזור לשאלה המקורית. נעמי אמורה להעריך אותי. האם זאת האמת? זה מה שאת באמת רוצה? עכשיו? לצערי עדיין יש לי את התחושה שכן. בעיה. אז
איך את מגיבה כשאת מאמינה למחשבה הזאת שהיא אמורה להריך אותה? כרגע זה כבר פחות חזק אצלי, אבל עדיין יש איזו תחושה קטנה שאומרת כן, בזה אני רוצה. כי את מאמינה שמה, אם היא תאריך אותה? כי אני מאמינה שאם היא תאריך אותי, אם היא תחשוב עליי טובות, אני אחשוב על עצמי טובות. זאת האמת? אם תחשבי על... אם מישהו יחשוב עלייך טובות, את תחשבי על עצמך טובות. האם זאת האמת? זה יכניס... זה יגרום לי להסתכל על זה, על עצמי בצורה קצת שונה. כמה פעמים בחייך מישהו חשב טובות ואת היית לגמרי שלילית? חשבת טובות בחייך? לא בפעמים. הבת שלך הלכה, את יש לך פחדים וחרדות, והבן זוג שלך אומר הכל בסדר, יהיה. המון פעמים. אז איך זה יכול לעזור לך? באותם מצבים זה לא עזר לי, הוא לא הצליח להרגיע אותי. לא עזר, לא עזר, אוקיי. בכוונה אני מכוון את התודעה לראות בכל הכיוונים שהיא תראה שאין מוצא ככה. זה לא משנה, חוץ מזה שזה גורם לתודעה להרגיש רע. מאוד רע. וזה מה שאת רוצה? לא, אני רוצה בדיוק את ההפך. מה את רוצה? אני רוצה להרגיש טוב. אז את רוצה שהיא תאריך אותה, ואין זאת האמת. יש לי אשליה שאם היא תאריך אותי, אני ארגיש טוב. ומה זה גורם לך, האשליה הזאת? זה גורם לי להרגיש רע. וזה מה שאת רוצה? לא. אז את רוצה שהיא תאריך אותה, ואין זאת האמת. אני אנסח את זה אחרת. את רוצה להרגיש רע. האם זאת האמת? לא. וכשאת מאמינה למחשבה הזאת, מה את מרגישה? אני מרגישה רע. אז את רוצה להרגיש רע. האם זאת האמת? לא. אז את רוצה שהיא תאריך אותך. האם זאת האמת? לא. את יכולה לראות פתאום את זה? אני יכלתי גם לראות שאני לא... אם בדרך כלל זה היה קורה, הייתי מתקשרת לחברות ומשתפת בשביל שיתנו לי להרגיש יותר טוב. הרגשתי גם אחרי שעשיתי את החקירה שאני לא רוצה לשתף כי אני לא רוצה ללבות את זה. נכון. גם אין מה לשתף, זה רק רעיון דמיוני. זה אתה חושב. אתה רוצה שאני אתקשר ולשמוע מה יש להם להגיד בנושא? יכולה. גם צריך לדעת איזה חבר להתקשר, תגיד לך מה שאת רוצה לשמוע. לא, את יודעת, זה דווקא משהו שאני דווקא במצבים כאלה אני מתקשרת לחברה שתאפס אותי ותסביר לי ש... וזה כבר שנים גיליתי. דווקא לזאת שאני יודעת ש... תגיד לי, זבי אותך, את לא רואה שאת עושה פיל מזבוב, כאילו, תתאפסי על עצמך. דווקא לשם אני מתקשרת. עדיף להתקשר לעצמך, לראות מה... במענה הקולי. לפעמים עצמי לא בבית, כי הוא מתעסק אצלנו, הוא עסוק אצל אחרים, אז הוא צריך שמישהו יחזיר אותו. העבודה מחזירה אותך. העבודה מחזירה אותך. בגלל זה הלכתי וחקרתי ולא עשיתי דברים אחרים. אוקיי, בואי נחזור למשפט המקורי. נעמי אמורה להעריך אותי. נעמי לא אמורה להעריך אותי. יותר אמיתי לך? כן. אז מי תהיי אם לעולם לא תוכלי להאמין למחשבה הזאת שהיא אמיתית? יהיה מישהי הרבה יותר שלווה ורגועה, כי אני לא אחפש את החיזוקים שלה, אז אני ארגיש יותר טוב עם עצמי. איך תתייחסי לנעמי ללא הרעיון הזה? בהרבה יותר אהבה. איך תתייחסי לעצמך בנוכחות שלך עם נעמי ללא הרעיון שהיא אמורה להעריך אותך? אני לא יותר אמיתית, אני פחות אנסה למשוך את תשומת ליבה בשביל לקבל מחמאות כל הזמן ולקבל פידבקים. בואי נעשה עוד היפוך למשפט. אני אמורה להעריך את עצמי, זה היה לי ברור לגמרי. יותר אמיתי? כן, לגמרי, זה היה ברור לי. כי אם את לא אפילו טבעית ואותנטית במחיצתה, אז את לא מעריכה את עצמך. איך את תרצי שמישהו יעריך אותך כשאת לא עושה את זה בעצמך? זה לא מגיע לך.
את לא, את זאת שצריכה לעשות זה לעצמך, ואת רוצה שמישהו יעשה את זה בשבילך? זה לא התפקיד שלהם. חוץ מזה, תאריכי את עצמך. אחרי שתאריכי את עצמך, או שיעריכו אותך, או שלא, זה לא כל כך ישנה לך. אבל הערכה עצמית זה גם סוג של חלום בעצם, סוג של דמיון, כי מי שמחפש את זה, זה האגו שלנו. כי אנחנו לא מדברים, להעריך את עצמך, זה לחקור את המחשבות ולראות אם הן אמיתיות. ואז את בעצם יכולה לחוות את עצמך, זה להעריך את עצמך. זה את מי שאתה באמת, שהוא תמיד חופשי, שקט ולא משתנה. זה, פה אנחנו לא מעריכים איזה אשליה. אנחנו חוקרים את האשליה וככה מגיעים לחוות את עצמך או להכיר את, לדעת את עצמך, זה להעריך את עצמך. אני לא, אנחנו לא מדברים פה להעריך, או, כמה נפלא אני ומי זה מעניין. גם זה לא, לא מקנה שלווה. נכון, אבל התחושה היא שאתה רוצה כל הזמן, אתה מחפש כל הזמן את הערכה הזאת של התפיחה על השכם, גם שלך לעצמך. זאת אומרת, אתה כל הזמן מחפש להיות יותר חכם, יותר מוצלח, יותר... אני בטוחה שכולנו פה חווים את זה. מה? בתחושה הזאת של שאתה עם עצמך, אתה מרגיש שאתה מעריך את עצמך. ברמה של תפיחה על השכם, לא ברמה של... את, רק את מי את מעריכה? מצאת שם מישהו? את מי באמת את מעריכה? את מעריכה רעיון שעולה לך? כן. מה? איזה רעיון? שאני אימא טובה, שאני יודעת מה אני עושה, כל הרעיונות האלה. את יודעת מה את עושה? באמת יודעת מה אני עושה, מצבי היה מעולה. אוקיי, אז את לא יודעת. ומה זה אימא טובה? יש איזה פנטזיה או איזה חלום שאימא טובה זה... זה מה? זה אחת שיודעת בדיוק מה נכון לילדים שלה ונותנת... פגשת אחת כזה? לא. אוקיי. האמת שלא. אוקיי. את יודעת מה הכי טוב לילדים שלה? לא. אני לא יודעת מה הכי טוב בשבילי, איך אני יודעת מה הכי טוב בשבילהם. זה יהירות גם לחשוב את זה שאני יודעת מה הכי טוב לילדים שלי, לא? זה עולה כמה פעמים ביום. זה תחושה שעולה המון. אז אוקיי. אז מה היה הרעיון שאת יכולה, מחשבות, יש מחשבות שאת רוצה לטפוח על השכם? איזה? תקריא איזה מחשבה את יכולה לטפוח על השכם. שאני אימא טובה, שאני בן אדם טוב. בן אדם טוב את צריכה לחשוב את זה? אני צריכה לחשוב את זה? דיברנו להתייחס למחשבה שהיא טובה, לתת תפיחה. מה, את חושבת, אני בן אדם טוב, אני בן אתה טוב, ואז זה עושה לך הרגשה טובה? לא חושבת, אני בן אדם טוב, אבל אם אני רואה סתם מישהי שעוברת ברחוב ומבקשת ומקבלת את הנדבות, אם אני נותנת לה, אז אני מרגישה, כן, אני בן אדם טוב, אני עשיתי מעשה טוב, ואם אני לא נותנת לה מסיבות, כל מיני סיבות. אז אני מרגישה אחר כך, קרה לי שכבר חזרתי אחרי שעתיים חיפשתי מישהי, כי הרגשתי רע עם זה שלא עשיתי את זה. כי אני בן אדם לא טוב, כי לא נתתי לה, ואולי הייתה צריכה. אז נתינה זה להיות אדם טוב, נכון? כן. אז זה אם נסתכל, המידה הזאת, פשוט אי אפשר לטפח את זה חוץ מלעשות את זה. זה לא קשור לתפיחה על השכם. כי נתינה היא מצב שהוא טבעי. אז ברגע שבנתינה זה מצב של יותר טבעי והרמוני. איך תופכים על השאל? אלא אם את הולכת ומתחילה לספר את זה לכולם ולהודיע לכולם בשביל כמה את נפלא, רק הפעולה עצמה, איפה תפיחה על השכם? בזה שאני אומרת לעצמי, שיחקת אותה, את בן אדם טוב. רק זה מה שנותן לך להרגיש טוב או הנתינה עצמה? הנתינה עצמה, אבל... אז זה לא המחשבה. זה לא המחשבה. שיחקת אותה, אתה בן אדם טוב. אפילו אם תחשבי איך את מתייחסת למחשבה הזאת, זה עושה לך באמת טוב?
את צריכה להגיד את זה לעצמך? או כבר פספסת את החוויה עצמה של הנתינה, של משהו שקורה בתוכך? תלכו לחוויה, תסתכלו מה באמת קורה. ברגע שנתתי הרגשתי טוב, לא אחרי זה כשאמרתי לעצמי. אז לא צריך לטפח את זה, נכון? כי אחד זה מקום שהוא אותנטי, השני זה מקום של יהירות. האמירה המנטלית זה אני יהיר. המעשה הוא מקום של... שהוא מצב טבעי. אז את צריכה לפתח פיתוח על השכל של המחשבות, אם זאת האמת. קשה עדיין על השכל. כי יש הזדהות עם הגוף, עם האגו. תשימי לב, תסתכלי על המחשבות שרשמת. הארבע, חמש, שש, שבע המחשבות. תקריא אותם רגע. שאני אמא טובה, שאני יודעת מה אני עושה, אני מתנהלת נכון, אני חכמה, אני אישה טובה לבן שלה, אני בן אדם טוב. איך תגיעי לתובנות שכל אלה זה באמת קורה כבר? איך אני אגיע לתובנה? שאת אמא טובה. שי בעשייה. כמה זמן את אימא? 21 שנה. ועל ידי העשייה הגעת לתובנה הזאת? רק הסקנה הפוכה הגעתי. אוקיי. שלל את מה שאמרת, זאת התיאוריה. אבל רגע, להיות בחיים, לא? הגוף הזה עוד עובד. העניין הוא ש... אז מ-21 שנה עשית את אותו דבר, זה לא עבד, תמשיכי עוד 30 שנה, את חושבת, זה התוצאה תהיה שם. לא, לפרקים הרגשתי כן, היו תקופות שכן הרגשתי שאני אמא טובה, אבל זה היה קצר יותר לדעתי מאשר התחושה שאני לא אמא טובה. כי ברגע שתחקרי את הרעיונות, את תראי שאת אמא מושלמת כמו שאת. שכל מה שקורה זה מושלם, לא יכול להיות אחרת. זה אומר, את הכי טובה שיכול להיות. ואז אם תלכי עם כל מחשב, אם תביני שאין טעויות במציאות, עכשיו תקראי כל, את אימא טובה. אני אימא טובה, אני יודעת מה רגע, אני עושה. רגע, זה אומר שאת לא יכולה להיות אימא אחרת ממה שאת, נכון? נכון. תלכי למשפט הבא. אני יודעת מה אני עושה. זה אומר שכל מה שאת עושה זה בדיוק מה שאת צריכה לעשות. אם אני נצמדת למציאות, אם אני מסתכלת על זה ברמה של מציאות, הבעיה שיש... רגע, אם את נשארת ברמה של מציאות, תמיד את יודעת מה לעשות. כי עשיתי, זה מה שעשיתי, זה מה שבחרתי, זה מה שעשיתי. ואם את לא יודעת, את לא עושה, זה מה שאת עושה. אז למה בעצם הרבה פעמים אנחנו מתייסרים על דברים שעשינו שאנחנו... כי את לא רואה שהמציאות מושלמת כמו שהיא. את לא רואה שאין טעויות. בואי נלך למשפט הבא. אני מתנהלת נכון. ברגע שאת אחד עם המציאות, ואת רואה שאין טעויות במציאות, את יכולה להתנהל לא נכון? אבל יש לי כל מיני אשליות שאולי יכולתי להתנהל אחרת. הנה, אשליות נכון. שיכולתי להתנהל אחרת, רק המציאות התנהלת כמו שהתנהלת. נכון. זה אומר, הטעות היא לא במציאות, היא במחשבה שלי על מה שהיה. נכון. אוקיי, מה הבא? אני חכמה. ברגע שאת חוקרת את המחשבות, חוכמה אמיתית מתחילה לעלות. כי איך תגדירי חכמה? גם על זה יש לי כל מיני... ונשמע. אשליות, שזה... מה זה חכמה? אינטליגנציה... מה זה אומר? איך קוראים לזה? יש מבחן כזה? IQ טסט? IQ, כן. לא, יש... זה קוראים לזה? IQ? זה יגדיר שאת חכמה? תחושה אומרת ברור.
אוקיי. מה עוד? מה, על החכמה? כן. חכמה זה מישהי שלא עושה טעויות. רגע, בואי נחזור לזה. ידעתי. את עושה טעויות? יש הזדהות עם... את עושה טעויות. תחושה שאני עושה טעויות. איפה? תגידי טעות אחת מהרגע שנולדת עד היום, שטעות אחת שעשית. אחת, לא שתיים. בואי נתחיל עם אחת. אני זוכרת איזה פעמיים שהעלבתי מישהו כש... אפילו לא באמת התכוונתי מזה, אבל רציתי לפגוע. אז לא היית אמורה לעשות את זה, נכון? כן. ומה קרה במציאות? עשיתי את זה, כמו גדולה. אז זה היה טעות? הטעות עושה, יש טעויות במציאות. אז תני דוגמה אחת שעשית טעות. בינתיים זאת לא תפס. יש... עדיין קשה לקלוט לי בכל אופן את העניין שהמציאות היא כמו שהיא. זאת אומרת, אני אומרת את זה, אני חושבת את זה, אין הבנה מלאה לגבי הנושא. תסתכלי במציאות. אבל יש עדיין מין מלחמה שאומרת, רגע, מי אמר שזאת באמת המציאות? זאת אומרת, שזה לא היה אמור להיות אחרת. האשליה פה כל הזמן מתעתעת, כל הזמן עובדת, כל הזמן... האשליה עובדת כי היא זזה מהמציאות, לא? רק זה לא משנה את המציאות. האשליה זזה רק מהמציאות. היא נעה לעתיד או לעבר, נכון? רק זה לא משנה את המציאות עצמה. אז איפה היה טעות? אחת שעשית. למה עדיין יש לי את התחושה שקשה לי להגיד שלא עשיתי טעויות אף פעם? לא? מה, זה האגו שנלחם בי עכשיו כאילו כל הזמן? קשה לי מאוד להגיד שלא עשיתי טעויות באף פעם. בסדר, אנחנו לא מחפשים שתגידי דבר כזה. ההפך. אלא אם כן אני מרגישה אותו. תגידי דבר אחד שכן עשית טעות. גם כשצעקתי, מה שאמרתי לך קודם, נגיד שצעקתי או אמרתי דברים שלא התכוונתי אליהם. ברור לי שזה מה שהיה אמור לקרות, כי זה מה שקרה. זה הסדר העליון. לא משנה מה את חושבת על זה. זה קרה? קרה? כן. זה משנה מה תחשבי על זה? גם הילד שנדרס. זה מה שהוא היה צריך, וזה מה שהאימא צריכה, וזה מה שכולם סביב צריכים. איך אנחנו יודעים? איך אנחנו יודעים? כי זה מה שקרה, אבל זו הייתה המציאות, אבל זה משהו שהוא לא נתפס. למי? לפחות אצלי. למי שלא רואה את המציאות. מי שמכחיש את המציאות. כי הוא לקוט בחלום. רק מי שמכחיש את המציאות, סובל. ומי שאחד רואה את המציאות כמו שהיא ומרגיש שזה מה שיש, הוא חווה שקט, קבלה, אהבה, נתינה, זרימה, הרמוניה, היעדר שיפוטיות, היעדר קונפליקט, היעדר התנגדות. אני כל הזמן זה ביטוח עם המציאות, אני מודעת לזה. אוקיי, אז מה זה בשבילך חוכמה? מישהו שלא מתווכח עם המציאות? כנראה שכן. יופי, אז בשביל להגיע לחוכמה בתוכך, נדרש לך להתיר את כל זאתי שמתווכחת עם המציאות. כי נניח היית מקבלת
900 ב-IQ, במבחן, והיית ממשיכה להתפקח עם המציאות, מה המבחן הזה היה נותן לך? תחושה רגעית של הערכה, אבל ממש רגעית. ורגע אחרי זה, היית חובה מתווכחת עם המציאות, מה זה היה שווה? ורגע אחרי זה את בקונפליקט עם מה שקורה, ואחרי זה את צונת את מה שעולה בתוכך, ואחרי זה את מתנגדת למחשבות שעולות, ואחרי זה את לא רוצה תחושות מסוימות. אז מה זה ה-IQ? כבר שכחת את זה. מה זה היה נותן לך בחיים? כלום. גם אם היית נזכרת שהיה לך מבחן IQ ואת חובה סבל עכשיו בגלל שאת רוצה משהו אחר, את מי זה מעניין אותך באותו רגע? את זה מעניין לך בכלל? זה כמו להגיד שקיבלת ציון 100 בכיתה ד', לא? כן. אותו דבר. וואו, תשמע, אני חכמה, קיבלתי 100 בכיתה ד', רק מה זה, אני מזדהה עם המחשבות ורוצה שהחיים שלי יהיו אחרת עכשיו. זה מה זה עוזר לי? בוא אני אביא אותך, אני אקח אותך, תראה, יש לי תעודה של 100, אפילו את זה לא מעניין אותך. זה נכון. אז בשביל להתחבר לחוכמה שהיא כבר נמצאת בתוכך ונמצאת בכל אחד, יש להתיר את האשליה הזאת. וככל שעושים עבודה, החוכמה, הבינה בתוכנו מתעוררת. היא לא מתעוררת אחרת. אתה יכול אולי יצא לכם, לי יצא בכם לפגוש אנשים ממש גאונים. הם עבודים, אומללים, מסכנים. מסכנים, הם אומרים גם לפעמים, הם סובלים. ותתחילי להגיד להם, בוא תחקרו קצת את המחשבות, הם לא יכולים בכלל. הם בכלל בתוך נכון. חלום. לגמרי בריצה. שלא יהיה זמן. לגמרי בריצה. לבריחה, ברוכים לעצמם. כי אין חוכמה שם. רוצים לצאת מהאור של עצמם. יופי. אז מה את רואה? אני רואה שנעמי לא אמורה להעריך אותי. מי אמור להעריך אותך? אני אמורה להעריך את עצמי. ומה זה להעריך את עצמך? להעריך את עצמי זה בעצם לחקור את המחשבות שלי ולהגיע לשקט בשלווה עם עצמי. זאת אומרת, להגיע למות שלי ולא להתעסק ב... זה בעצם לשים תשומת לב. על מי? זה סוגר את זה והכי פשטות. אני רוצה שמישהו יעריך אותי. אני מסתכל, אני פשוט לא עומד מול המראה. ואני שוכח שהתפקיד של מי זה? שלי. להעריך את עצמי, כי זה רק אני, את עצמי. ובכלל להכיר מי אני. ברגע שאני אכיר מי אני אוכל להעריך את עצמי האמיתי. לא את מי שאני מדמיין שאני. כי מי שאני מדמיין שאני זה אשליה, אני חולה. ואת עצמי, זה הדבר היחידי שיש להעריך באמת. הוא נצחי, הוא לא משתנה, הוא לא זז, הוא לא מושפע, הוא תמיד חופשי. אם את זה לא מעריכים, אז את מה להעריך? מה, את החלום שהוא לא אמיתי, את זה להעריך? או את משהו שהוא ממשי? אף אחד לא יכול לעשות זה בשבילי, זה בסדר, גם אם הוא מאוד רוצה. זו הדוגמה הכי פשוטה, שגם אמא, שהיא אולי מדמיינת שהיא אוהבת מאוד מאוד את ילדיה, לא יכולה לעכל את האוכל בשבילה. לא יכולה, היא לא יכולה, זה לא משנה. הילד יצטרך לעכל את האוכל בעצמו. זה אומר, הוא רק יוכל לעזור לעצמו. האמא לא יכולה לעזור לו.
ולהשתחרר מהחלום, להתעורר ממנו. אף אחד לא יכול לעזור לאף אחד. כל אחד נדרש ממנו להתעורר מהחלום בינו לבין עצמו, בתוך עצמו. מישהו רוצה לשתף מה ראיתם? אם מסתכלים גם בתוכי, אף פעם החקירה היא לא איזה, היא לא מכנית, היא חיה, היא פותחת. גם אם זה בתוכי היה קורה, אני מסתכל לכל ה... אני מסתכל מה זה אומר, מה ההשלכות, איפה, איך זה, איך המנגנון הזה עובד, איך זה, זה באמת מה שאני רוצה? כי אני אומר, אני רוצה שהוא יעריך אותי, ואז אני רואה שאני סובל, ואז אני ישר בוחן גם, רגע, אני רוצה לסבול, האם זאת האמת? ישר אני רואה, לא, זה לא מה שאני רוצה, אז איך יכול להיות שאני רוצה את הרעיון הזה? הוא גורם לי סבל. ככל שאני רואה את זה, אני מפסיק להצמד לרעיונות האלה, כאילו הם יצילו אותי. ככה פותחים את זה, ממש לראות את זה. עוד מישהו? ראה משהו? בכל חקירה, מישהו אחר, אתה מוצא גם את עצמך בפני. אין משהו שלא... אני לא רואה את מישהו אחר שעושה. זה רק את עצמי, או כל המחשבות שמופיעות בתוכי. את יכולה, זה אולי ייראה בנואנס קצת אחר, אולי לא ארוך כזה, אולי לא נדרש שיפתח ככה. אז זה לא, זה לא משנה, רק להגיע לתובנות מאוד חשוב בתהליך של החקירה. אחרת אתם עושים את זה שטחי, כן. לא כמו הדוגמה אתמול עם בעל שיתפה. אני עושה חקירה ואני לא באמת עוצרת ורואה, אז אני לא עושה באמת חקירה, אני סתם עושה את זה כאילו לצאת לידי חובה, ואז התודעה אומרת, עשיתי חקירה, וזה לא עובד. וזה לא הצליח. לא הצליח, זה אומר, לא ראיתי. לא ראיתי, יש לי להסתכל על זה מחדש, להתבונן, להגות בזה, לחשוב על זה. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אל תתביישו, תיקחו משפט אחד, תתעסקו איתו. חמותי אמורה להעריך אותי, אוקיי, מה זה אומר, איך אני מגיב. מה זה אומר? להעריך אותי? מה הייתי, איך אני מדמיין שהיא תיראה כשהיא תעריך אותי? מה היא אמורה לעשות בדיוק? כי אני הרי, יש לי אמונות שהן נתמכות על ידי איזה דמיונות שר, שאני אפילו לא יודע מה הן. בגלל זה אני שואל, אוקיי, אתם רוצים משהו, מה אתם מדמיינים? מה אתם מדמיינים שאתם תשיגו, אם תשיגו את מה שאתם רוצים? מה יקרה? תחשפו את הדברים האלה, כי ברגע שחושפים את זה, זה מאפשר לראות. לראות מה שאמורים לראות. כדאי קודם לחקור את השאלה הראשונה, ואז את כל האמונות שבאות לקחת לזה, או שגם תוך כדי? כי עשית את זה קצת תוך כדי עכשיו. אנחנו עשינו תוך כדי. אפשר גם וגם, אין לזה כלל. זה כמו... זהו, זה לא עלול לקחת אותך בעצם, אתה... בגלל זה לרשום, אז כשרושמים זאת, עצר על, על הדף נייר, אפשר לחזור ולחקור. אין לזה כללים. כל אחד, מה היכולות והמיומנות שלו, חשוב לעצור את זה על הנייר, כי אז את יכולה לחזור,
אפשר להתמקד ולחקור ברצף, אפשר לחקור ואז סטינו קצת, רק חזרנו, אז לפחות השלמת את החקירה על האמונה עצמה, וזה נגמר בתובנה שלך, שהיא אולי כבר לא טעונה כל כך. משהו כבר דיפיוז, האנרגיה שלה השתחררה. נכון. זה, אם זה מביא לך את התובנה, או זה. זה לא כל כך משנה. בגלל זה אין כללים מסוימים. אתם מוצאים את הדרך, וגם זה דינמי, בגלל שזה בתנועה. זה כל הזמן משתנה. גם כשאם אנחנו יושבים, תעבדו. אם בשקט ואתם בחלום, דברו, תגידו רגע, רגע, תן איזה משהו, הנחיה. שתעבדו. אל תשבו סתם, ואתם חולמים או מנקרים ולא לשבת. אם אנחנו עוצרים, תנצלו את הזמן הזה להיות ממש או אקטיבי, פעיל, מנטלי. לחקור, להבדיל, להתרכז, לחקירה לתוך עצמך, או שאתם חווים את עצמכם כשקט ודממה. ואז גם יהיה שם תנועה ויש להחזיר את התודעה. זה נע. אז אני רוצה לשאול כבוקר, שאמרת לחשוב על משפט, על שקט ושלווה, אז ניסיתי להתרכז בזה, ואז ראיתי שעולה המון תגובתיות. ולא אמרתי לא. הוא אמר, את זה אז אל תחקרי. נכון, תישארי עם זה. נכון, זה טוב. כי זה... כל הזמן הייתה תגובתים. זה מציף. נכון, זה מציף. יופי, זה לפעמים גם טוב להציף. להציף, כי זה תהליך של זיקוף. כן, אני צפה את הכובע הגדולה שבשושה אמרתי. אז גם אפשר לפגוש את זה, לא להיבהל מהצפה. כי זה... הכל עולה במלא, ואין לנו, אין שליטה איך זה עולה, וזה גם לא, אף אחד, זה אשליה, אני לא הייתי רוצה לשלוט בזה. כי אם אני ארצה לשלוט בזה, זה אומר, יהיה לי הרבה מתח ולחץ סביב זה. זה ויכוח עם מה שיעלה, עולה. אבל שאתה מנסה לחקור תוך כדי, בלי לרשום, תוך כדי ישיבה ללא תזוזה, או תוך כדי מחשבה, אז זה נהפך למין חלום באיזשהו שלב. כי זה אומר, התודעה לא אומר, אין ריכוז. אין ריכוז. אז לא צידה ולרשום זה בסדר. כאילו הרישום הופך את זה ליותר ממשי או... הוא גשמי יותר. זה על הדף, זה אומר נתפס דרך החושים וזה עצר, אז יש נקודת ייחוס לחזור לזה. אפשר להחזיר חזרה את התודעה ולמקד אותה. אני מוצא את עצמי אם אני מנסה לחקור בעצמי משהו, גם אם אני רושם, אז אחרי כמה זמן פתאום תודעה... עוברת למקומות אחרים. באמת אם זה רשום, אז איכשהו זה אפשר להחזיר את זה, אבל מצליח לחקור את עצמי יותר מכמה דקות ברצף. זה דבר שנבנה. תרגול. לאמן את התודעה, אין מה לעשות. נדרש לאמן אותה. יש לך דף כזה דרך אגב? יהיו מאוד עוזר. של ממש שאלות, עם פירוט, מה... כן, זה של ביורקטי. כן, אבל יש...